שני, 15 באפריל, ואתמול היו ידיעות, או הייתה ידיעה בג'רוזלם פוסט שאמרה שהאיראנים העבירו לאמריקאים מסר דרך אנקרה, דרך משרד החוץ הטורקי, שהם עומדים לתקוף את ישראל, והאמריקאים לא בדיוק אמרו להם don't, אלא אמרו להם don't do it too much. אמרו להם שהתקיפה לא צריכה לחרוג ממסגרות מסוימות. במילים אחרות, על פי המקורות הטורקיים, ארצות הברית אישרה לאיראן תקיפה נגד ישראל. מצד שני, מיד אחרי התקיפה, היא דרשה דה-אסקלציה, כלומר שישראל תרסן את עצמה ולא תגיב. כל זה קורה, אני מזכיר, אחרי שישראל הפרה את הכללים שארצות הברית ניסתה לכפות על הסכסוך, כללים שאמרו שאנחנו נסתכל על זה רק כסכסוך ישראלי-פלסטיני, ונתעלם מזה שחמאס הם פרוקסי של איראן, שאת הטכניקות, את הטול, החמאס למד באיראן, שאת הציוד הוא קיבל מאיראן, שאת הכסף הוא קיבל מאיראן, ושעל איראן הוא שמח שתגבה את המתקפה. ובאמת מאז איראן, מאחר שתוכנית הגרעין שלה כנראה עוד לא לגמרי מוכנה, לא רוצה שהמלחמה תתלקח ותגיע עד אליה, אבל היא למדה לשחק ככה שהיא מפעילה את הפרוקסים שלה. בערך 120 תקיפות היו עד עכשיו על ארצות הברית, ובכל התקיפות האלה ארצות הברית מחזירה רק לבובות הפרוקסי שיורות עליה, ולאיראנים הרי אין בעיה להילחם עד הערבי האחרון. אז הם הולכים על הסף והם מניחים שארצות הברית גם תרסן את ישראל, ושארצות הברית מנסה להגיע עם איראן לאיזה שהן הבנות על איך צריך להתנהל המזרח התיכון. ארצות הברית סבורה שאיראן רוצה הבנות כאלה, היא לא חושבת שככל שנרצה את איראן יותר, אז איראן שאיפותיה להגמוניה רק יתגברו וגם יתקרבו להתממש. אז הממשל הפייסני הזה חושב שכל פעם שאנחנו נרגיע את איראן ונגיד להם אנחנו לא רוצים את רעתכם, אז האיראנים באמת יירגעו. מה שקורה הוא כמובן שהאיראנים תאבונם רק גובר. אז אני מזכיר שכשהנשיא ג'ו ביידן אמר don't בתחילת המלחמה הזאת, מיד אחרי הטבח של 7 באוקטובר, אז הוא אמר ששום ארגון או מדינה לא יחשבו לנצל את הסיטואציה. לכל מי שחושב, ארגון או מדינה שחושב לנצל את הסיטואציה, אני אומר don't. אנחנו לא לגמרי שמנו לב שהוא אמר גם לנו don't, אל תנצלו את זה בשביל לתקוף את חיזבאללה. אז כשהוא היה פה, הוא הבהיר גם בגלוי, זה הופיע גם בעיתונות הישראלית המדווחת בעין אחת עצומה מרוב הערצת ארצות הברית, אבל אפילו בה, נדמה לי בידיעה של נחום ברנע, אני זוכר זה הופיע שהנשיא אסר עלינו לתקוף את חיזבאללה. למה? מפני שאם המלחמה הזאת תגיע לחיזבאללה, שהוא פרוקסי מובהק של איראן, הדבר עשוי לחשוף בעיני הציבור האמריקאי, קודם כל את מדיניות הפייסנות כלפי איראן שעלולה להתמוטט אם כל המזרח התיכון יעלה באש. שהרי מרגע שהממשל הזה נכנס לבית הלבן, הדבר הראשון שהוא עשה ביום הראשון היה להוציא את החות'ים מרשימת ארגוני הטרור, ואחר כך להפסיק למכור לסעודיה נשק התקפי, וזה מה שהוא עשה גם לנו עם הסכם הגבול הימים. אתם זוכרים, מה שעושה בשני המקרים הוא לאותת לפרוקסים של, לאותת לאיראן, שארצות הברית תשמור על הפרוקסים שלה, ואת יכולה כשהיא רוצה לרסן את בנות הברית שלה. שהפילוסופיה, כפי ששמענו לא פעם ולא פעמיים עם מייק דורן בפודקאסט הזה, ובפודקאסט שלי ושל מייק דורן שנקרא Israel Update באנגלית, הפילוסופיה של ממשל ביידן, שקדמה לו כשהיא חגה אותה ממשל אובמה, היא שהבעיה של ארצות הברית במזרח התיכון היא שבנות בריתה, במקרה הזה ישראל וסעודיה, גוררות אותה למלחמות מיותרות, ועל כן במקום להתייצב לצידן ולדחוק לפינה את יריבותיהן, מה שארצות הברית צריכה לעשות זה למצב את עצמה באמצע בין בנות הברית של ארצות של עצמה לבין האויבים שלהן, ולצייר את עצמה כבורר ניטרלי, וזה המיצוב שהיא מנסה לעשות עכשיו. ולכן היא תומכת בישראל ובסעודיה במידה מאוד מוגבלת, אבל היא לא נותנת להם לנצח את הפרוקסים של איראן, וכך היא מנסה להגיע להבנה עם איראן. לאחרונה הסתבר לנו מידיעה בניו יורק טיימס שמאז ינואר,
ארצות הברית מנהלת משא ומתן ישיר עם איראן, שבו מה שנמצא על הכף זה מצד אחד הדרישה האיראנית שארצות הברית תפסיק את ישראל מלנצח את חמאס, כלומר תכפה הפסקת אש מיידית גם בלי החזרת החטופים, ומצד שני מה שאיראן תיתן בתמורה זה היא תעשה ככל יכולתה, היא לא הבטיחה שהיא יכולה, לרסן את החות'ים ולפתוח את נתיב הסחר הימי שעובר דרך תעלת סואץ והים האדום. זאת אומרת, מעצמה הכי גדולה בעולם, במקום לתת לארגון טרור קיקיוני על הראש, היא מדי פעם עושה לו איזו התקפה סמלית, אבל בגדול בונה קואליציות בינלאומיות שיהיה להם מטריית כיפת ברזל כדי להגן עליהם מפני החות'ים האיומים. למה היא לא מחסלת את החות'ים? כי היא מאותתת לאיראן שהיא לא תפגע באינטרסים שלה, ולכן אפילו שאיראן 120 פעם מאז 7 באוקטובר תקפה ישירות באמצעות הפרוקסים של הכוחות אמריקאים, לא אותנו, כוחות אמריקאים היא תקפה, האמריקאים מגיבים רק תגובות מוגבלות כלפי הפרוקסיז, תגובות שמשאירות אותם על כנן. אז מה שעשיתי כאן לכבוד האירועים האחרונים הוא לאסוף בשבילכם שלושה קטעים מאוד רלוונטיים משלוש שיחות נפרדות, שתיים בשומר סף ואחת במשמר הסף, לפני התקיפה האיראנית, שמסבירות את הרקע. והראשונה שבהם היא שיחה עם מייק דורן שקיימתי לא מזמן בארצות הברית, כשהייתי בכנס במכון הדסון, שבה הוא מסביר למה ההתקפה הישראלית על אחד מראשי משמרות המהפכה האיראנים היא שינוי של כללי המשחק, למה זה מעורר חרדה באמריקאים, למה זה חשוב שישראל תעשה את זה, ומה היא מאותתת בכך. אחר כך יש קטע של 14 דקות מתוך שיחה ארוכה עם פרופסור קובי מיכאלי מ-INSS במכון משגב, שמסביר מה האסטרטגיה ארוכת הטווח של חמאס ושל איראן לחיסול ישראל, ולבסוף עוד קטע קלאסי כבר אפשר לומר עם מייק דורן, שמסביר איך התקשורת הישראלית מוכרת לכם את הלוקשים שהאמריקאים מכתיבים לה, כדי שאנחנו לא נבין את המדיניות האמיתית. למעשה מייק מסביר חלק מזה, גם אפרופו מאמר ממש מצחיק של עופר שלח, שזה בשיחה במכון הדסון. אז את שלושת הקטעים האלה תוכלו לראות כאן במרוכז. אחד הדברים שהתבררו לנו ללא ספק בשנים האחרונות זה כמה חשוב שיהיו כלי תקשורת עצמאיים. זה מה שאנחנו מנסים לעשות באתר מידע ובפודקאסט שומר סף. אני מזמין אתכם לקחת חלק בתוכנית המנויים של שומר סף, שעולה משהו כמו מחיר של מסטיק אחד ביום. המחיר הזה יאפשר לנו לשמור על עצמאות מהרגולציה, מהמפרסמים, מכל דבר בעולם, ורק להביע את דעתנו. הקישור נמצא מתחת לסרטון. דוקטור מייק דורן, עמית בכיר במכון הדסון וכן ראש המכון לשלום וביטחון במזרח התיכון שבמכון הדסון בוושינגטון, שוחחתי איתו בהרחבה על השאלה למה הפרשנים הישראלים מחמיצים עד כדי כך את התוכניות האמריקאיות ואינם מבינים אותם. תישארו לשמוע את זה, כי לקראת הסוף תבינו איך זה מתחבר איך שאומרים לפרשנים, דבר שהם נורא נורא רוצים לשמוע, שאם רק נזיז את ביבי. מייק דורן, בבקשה. שלום למייק דורן. שלום, מה שלומך? בסדר גמור. אנחנו מדברים על זה הרבה. אתה כפית עליי עוד פעם לדבר בעברית. וזו לא הפעם האחרונה, זו לא הפעם האחרונה. אני לא רוצה להגיד לך מה עוד מחכה לך אחרי שכולם הבינו שאתה מדבר עברית. אז כולם הבינו שאתה מדבר עברית, וזה ההזדמנות להסביר לדוברי העברית מה הם לא מבינים. מפני ש, ואתה ואני מדברים על זה לא מעט, אני שומע ממך את זה הרבה בפודקאסט שלנו באנגלית, הפרשנים הישראלים פשוט לא קוראים את המהלכים של הממשל האמריקאי בכלל. איפה הם טועים? לא, הם טועים בזה שהם חושבים שמחכה להם לישראלים אחרי הנורמליזציה עם סעודיה, מחכה אסטרטגיה אמריקאית רחבה נגד איראן.
אז שהמטרה של מה שהאמריקאים אומרים, הם באים ואומרים לישראלים, תשמע, אנחנו חייבים לדבר על היום שאחרי. מה יהיה ביום שאחרי? מדינה פלסטינית. ואם אתם, הישראלים, אם אתם תתחילו לדבר איתם עכשיו על היום שאחרי, ואם אתם יהיו מוכנים להכיר במדינה הפלסטינית, אז הסעודים יהיו מוכנים לעבור תהליך של נורמליזציה איתכם, וביחד אתם ואנחנו אתם ואנחנו והסעודים יכולים לגבש ציר נגד האיראנים. וזה ממש שטויות מההתחלה. כי למה מה הבעיה בכל הטיעונים האלה? שהממשל ביידן לא מנסה לגבש ציר נגד האיראנים. אם הישראלים ייקח רגע אחד ויסתכלו על מה שהאמריקאים עושים בתימן, מה הם עושים בעיראק, מה הם עושים בסוריה, וגם בלבנון מה הם עושים, יהיה ברור להם שהאמריקאים אין להם שום כוונה להרתיע את האיראנים. הם רוצים עסקה עם האיראנים, והם רוצים עסקה על הגב של הישראלים. אז מהי העסקה הזאת? אתה יודע, כשאומרים הממשל הזה הוא נוהג בפייסנות כלפי איראן, אנשים אומרים לך, אבל למה? למה? למה זה טוב? מה הם חושבים שהם ישיגו? כי הם חושבים, הממשל הביידן וקודם הממשל של אובמה, וזה אותם האנשים, הם חושבים שהסעודים והישראלים דוחפים את האמריקאים למלחמה עם האיראנים. והם חושבים שאם ארצות הברית, אם היא תתרחק מהישראלים ומהסעודים, והיא תהפוך בוררת. איך? בוררת. או לשון מאזניים. כן, המחוג של המאזניים. כן. לא. כמתווך בין בנות הברית, בנות הברית של ארצות הברית, ובין השליחים של איראן, המיליציות השונות והחות'ים וכאלה, חיזבאללה. ותראה מה האמריקאים עושים בלבנון היום. עמוס הוקשטיין הוא השליח של ביידן, והוא מנסה לעשות עסקה בין ישראל לבין חיזבאללה. ומה חיזבאללה, מה מגיע לחיזבאללה? השליט העסקה עם לבנון באופן פורמלי. באופן פורמלי עם לבנון, אבל הם יודעים, הם לא טיפשים. הם לא טיפשים והם לא נאיבים, הם יודעים שחיזבאללה שולטת על לבנון. אז זה עסקה עם חיזבאללה. הם משחקים את המשחק ואומרים שאנחנו לא מדברים עם חיזבאללה, אבל הם מדברים עם הנציגים של חיזבאללה, והם שולחים מסרים לחיזבאללה, והם שולחים מסרים לטהרן. זה, הם מבינים מה המשחק, ומה הם אומרים לאיראנים? הם אומרים, אנחנו נשקיע המון כסף בדרום לבנון. מי שולט בדרום לבנון? אנחנו נשקיע המון, המון כסף בדרום לבנון, וגם אנחנו נלחץ על הישראלים כדי שהם יוותרו על הר דוב ועוד כמה מקומות בגבול. אז תהיה נסיגה ישראלית משטח, תהיה השקעה אמריקאית ובינלאומית בכלכלה הדרום לבנוני, ותמורת זאת, ההיזבאללה אולי תסכים לשלום עם ישראל. אז אז תשמע, אנחנו כבר מכירים את העסקה הזאת. אנחנו שמענו אותו דבר לגבי הנסיגה הישראלית מעזה. שמענו אותו דבר לגבי הנסיגה הישראלית מלבנון בשנת 2000. זה לא עובד. ואותו דבר לגבי הסכם הגבול הימי.
אותו דבר, בדיוק. אז וזה בעצם, זה תראה, בדיוק, מייק, זה אבל בדיוק ה... הישראלים אומרים, הישראלים אומרים בתגובה לדברים האלה, אומרים, תראה, ממשל ביידן בא להציל אותנו כשהתחילה המלחמה הזאת, הוא בכל זאת חצץ בינינו לבין החיזבאללה, ועכשיו בעצם מה שאתה אומר, שהם גם הגנו עלינו, וגם הם מממנים את החיזבאללה, הם מתכוונים לממן את החיזבאללה, כי זה הפירוש של להעביר כסף לשיקום דרום לבנון. תשמע, זה לא המילים שלי. אלה המילים של עמוס הוכשטיין, שהוא השליח של ביידן. הוא היה בשבוע שעבר במינכן, בכנס שם, ושאלו אותו, מה בעצם התדמית? אז, והוא הסביר, השקעה בדרום לבנון. הוא לא אמר, השקעה ב... שנזרום כסף להיזבאללה, הוא לא אמר ככה. אבל תשמע, מה פירוש המילה? אנחנו נשקיע בדרום לבנון. מה זה? אז כשהישראלים מתרגמים את מה שאומר ממשל ביידן, מתרגמים זה לא מילה טובה, כשהם מדקלמים את מה שאומר ממשל ביידן, בעצם מציירים תמונה, בזה נסיים, בעצם אומרים תמונה, בעצם רק תזיזו את נתניהו, תביאו ממשלה יותר מתונה, תעשו הסכם עם הפלסטינים, יבואו הסעודים, ואז אחרי שיבואו הסעודים, אז תהיה ברית נגד איראן. בעצם רק נתניהו עומד בין זהו. בין ריסון איראן לבינינו. כן, יש את ה-BDS, אתה מכיר את ה-BDS? כן. BB Derangement Syndrome? איך אומרים בשפתך? רלבת, רק לא ביבי, וזה על משקל של מחלה, כמו כלבת, לא שפעת, חצבת וכדומה, זה משקל של מחלות, רלבת. רלבת, אוקיי, זה רלבת. אז עוד פעם, האמריקאים מבינים את מה שהם עושים, והם מבינים שחצי איך אומרים, השכבה העליונה, שהממסד הישראלי שונא את ביבי, ורוצה להכות בו במקל של ארצות הברית. אז ארצות הברית, היא מציגה את המקל, היא נותנת את המקל. אז היא אומרת, אנחנו רוצים לגבש ציר נגד איראן, אבל לזה אנחנו זקוקים לייצב את האזור שלכם, ובגלל זה אנחנו צריכים את הסעודים, ואם אתה עושה ככה וככה וככה, אז תהיה נורמליזציה עם סעודיה, ואחרי זה יהיה ציר נגד איראן. היום הזה לא יבוא, אבל אולי בינתיים נפיל את ביבי. מייק דורן, אני שמח לארח אותך פה בפעם הראשונה בתור הפרשן הקבוע שלנו לענייני ארצות הברית מעכשיו באולפן סופש. אבל הבנת מה אמרתי או לא? אני שואל ברצינות. אני הבנתי, קודם כל אני שומע. העניין הזה של הרלבת ואיך הרלבת משתלבת בכל זה. בוודאי, כן. ועכשיו אוקיי. אנחנו גם יהיה לנו דיון על העניין הזה באולפן, ותוכל להקשיב לתגובות לדבריך. תודה רבה שהתפנית לשיחה הזאת. בבקשה. אנחנו פוגשים את צעדות השיבה על הגדר ב-2018. השיא של צעדות השיבה היה ב-1 או ב-2 במאי 2018, באותו יום שנהרגו 62 פלסטינים. אבל אם אתה זוכר, כל יום שישי, וזה היה גם מעבר לימי שישי, אבל השיאים תמיד היו בימי שישי אחרי התפילה במסגדים, אלפי אנשים צועדים לכיוון הגדר, ומתחילים לנסות לחבל בגדר, ובקבוקי תבערה, וליזום כל מיני התכתשויות, והקימו שם מאהלים, ועשו מזה מה שנקרא הפנינג שלם, תחת העניין הזה של זכות השיבה. אבל בעצם כבר אז חמאס מבינה את הפוטנציאל שיש בעניין הזה, שהיא מייצרת לעצמה דרך ההפגנות הללו נגישות בלתי מופרעת לגדר ולכל המרחב הזה של הגבול. אוקיי? ואז היא מתחילה לבנות מה שנקרא את תיקי השטח שלה, ומתחילה לבנות מה שנקרא את הרעיון המסדר של איך צריך להיראות יום הדין, אם תרצה, איך צריך להיראות השבעה באוקטובר, אוקיי? עכשיו, מ-2018, ובאמצעות צעדות השיבה,
חמאס מצליחה לעוור את ישראל במידה רבה מאוד, כאשר היא משתמשת בצעדות השיבה כאיזשהו סוג של שוט או מנוף למול ישראל, שישראל מבקשת להשיג איזושהי הרגעה או איזושהי הסדרה, וישראל מוכנה לשלם במטבע קשה עבור העניין הזה, קרי בכסף, בהכנסה של יותר סחורות, יותר מוצרים שהם dual use, כן, כאלה מוצרים לשימוש אזרחי, אבל שניתן לעשות גם שימוש צבאי, כמו דשנים למשל, או גזים רפואיים, או כל מיני דברים שכאלו. ואז חמאס מתנהלת מול ישראל, כאילו היא מבקשת להגיע לאיזושהי הסדרה שתמורתה, או תמורת מה שהיא תקבל, במונחים כלכליים, היא תדאג לייצר את השקט הנדרש בגדר. והיא אכן מייצרת את השקט הנדרש תמורת כל מיני טובין שניתנים. ובמקביל לצד התחושה הזאת שהיא מייצרת, שהיא רוצה כל כולה להתמקד עכשיו בשיפור רווחת חייה של האוכלוסייה האזרחית ברצועת עזה, ושיקום הכלכלה, ושיקום הרצועה, ובניית התשתיות וכו', היא פועלת במשנה מרץ לבניית תשתיות טרור בגדה המערבית, לבניית או לחיזוק המאחז שלה במזרח ירושלים, שאותו היא מזהה כחבית חומר נפץ, שיכולה להדליק לא רק את המרחב פה, אלא את המרחב היותר רחב, ואפילו את כל העולם האסלאמי, בגלל קדושתו של הר הבית. והיא מתחילה, מה שנקרא, לבנות את היכולות גם בדרום לבנון, בחסות חיזבאללה, ומרחיבה ומעמיקה את ערוצי התאום ושיתוף הפעולה עם איראן. וערוצי התאום ושיתוף הפעולה עם איראן הצליחו להזרים לחמאס גם הרבה מאוד ידע, גם הרבה מאוד יכולות צבאיות, גם נשק שהם הצליחו להבריח, גם הרבה מאוד כסף, ובעצם כאן מתחילה להירקם איזשהו סוג של ברית אסטרטגית בין חמאס ובין איראן, שמושתתת על ההיגיון של ריבוי החזיתות, אוקיי? ב-2021, מאי 21, מבצע שומר החומות, אנחנו רואים את הביטוי המובהק הראשון של האסטרטגיה הזאת. איך חמאס הצליחה במהלך השנים הללו לבנות יכולות בחמש חזיתות. מרכז הכובד, רצועת עזה. שם הם בונים את היכולות הצבאיות. מתחת לאדמה ומעל האדמה. יש את הגדה המערבית, יש את דרום לבנון, יש את ערביי ישראל, ויש את היהלום שבכתר, מזרח ירושלים. עכשיו, איך מדליקים, כל הרעיון, מה היה הרעיון החמאסי בשומר החומות? אנחנו נדליק את הנפץ, שזה מזרח ירושלים, הר הבית, הנפץ הזה מדליק את כל החזיתות האחרות, קרי הגדה המערבית, דרום לבנון, ערביי ישראל, ואנחנו ממרכז הכובד העזתי, מה שנקרא, נותנים את מה שצריך לתת כדי לייצר איזושהי מהלומה רב חזיתית כלפי ישראל. וזה מה שהם עושים. היה לנו אז במאי 21 את הסיפור של מצעד הדגלים, זה היה ברמדאן דרך אגב, אפרופו הנושא של הרמדאן דעכשיו, זה היה ברמדאן. אז היה לנו את הסיפור של מצעד הדגלים, כי זה נפל סביב יום ירושלים וכל זה גם, היה לנו את הסיפור של לשכת בן גביר, אם אתה זוכר, וכל הסיפור של המשפחה הפלסטינית שם בשייח' ג'ראח, והיה לנו את הסיפור של הר הבית. עכשיו, הם שמו אולטימטום, החמאס שם אולטימטום לממשלת ישראל, אמר, אם אתם לא מבטלים את צעדת הדגלים, לא מפרקים את לשכת בן גביר בשייח' ג'ראח שם וכל זה, ולא מפסיקים את כל המגבלות שאתם מטילים על כל הסיפור של הר הבית, והיו שם גם מהומות בשער שכם וכל הדברים האלה, אז אנחנו נפעל ואנחנו נשגר רקטות לירושלים. שמו אולטימטום, אמרו לממשלת ישראל עד 6 בערב, הגיע 6 בערב על השעון, 7 רקטות לכיוון ירושלים. זו הייתה פעם ראשונה, א', שירושלים נכנסת לטווח הרקטות, בוודאי באופן הזה, וזו הייתה פעם ראשונה שארגון טרור שם אולטימטום לממשלה ריבונית, ומממש את האולטימטום. ואז הם בעצם הצליחו, זו הייתה החזרה הכללית ל-7 באוקטובר, אם תרצה. ואנחנו לא הבנו את המשמעות של זה.
אני חושב שלא. אני חושב שלא, אני חושב שאנחנו גם לא הבנו את עומק המעורבות האיראנית גם בתוך העניין הזה, כבר אז, היו שנטו לזלזל בעניין הזה, ומה שבטוח הוא, שאחרי שהסתיים מבצע שומר החומות, כן, הם יצאו כל כך מעודדים מהדבר הזה, והמשיכו לשתות בנו, והמשיכו לעבר אותנו, בכל מה שקשור לעניין ההסדרה ברצועת עזה, והם בעצם הפעילו אסטרטגיית בידול עלינו. הם בידלו לכאורה את רצועת עזה מהחזיתות האחרות. ברצועת עזה הם ניסו לייצר שקט, תמורת הטבות כלכליות מאוד משמעותיות, ואחרי זה מתחיל הסיפור של ה-20,000, זה התחיל בתור 7,000, 10,000, 17,000, 20,000 פועלים. זה המשיך במדיניות הרבה יותר ליברלית של ישראל ביחס למעברים. זה פרויקט שהמצרים הובילו עם מימון של איחוד האמירויות של חצי מיליארד דולר לשיקום הרצועה. זה הכסף הקטרי שנכנס, והם בחסות של השקט הזה, של ההסדרה הזאת, הם המשיכו את תהליך ההתעצמות הצבאית שלהם בצורה מרשימה ביותר ברצועת עזה, והם שמים פול גז, ומי שעושה את זה זה סלאח אל-ערורי, ממקום מושבו בדחיה בבירות, תחת כנפיו של חיזבאללה, כאשר זה ברור שזה בתיאום מלא עם האיראנים, הוא משקיע מאמץ אדיר בלבנות את תשתיות הטרור בגדה המערבית. חסן אל-ערורי, אל-ערורי המנוח. כן. התנקשנו. מנוח לא לשיטתי. בכל מקרה, הוא משקיע מאמץ אדיר בבניית תשתיות הטרור של חמאס בגדה המערבית, בבניית הקדרים במזרח ירושלים, מאמץ של חדירה עמוקה לתוך ערביי ישראל, ובניית היכולות של חמאס דרום לבנון, שפגשנו אותם דרך אגב גם בשבעה באוקטובר, אוקיי? פגשנו אותם כבר גם במאי 21, בשומר החומות, אבל בצורה יותר משמעותית בשבעה באוקטובר. ובעצם, אנחנו שכחנו, במרץ 22 התחיל איזושהי גל טרור שהפך למערכת טרור, הוא התחיל בפיגועים, אתה זוכר, בבאר שבע, ואחר כך של החבר'ה מאום אל פחם באזור חדרה, אלה שהיו מזוהים עם דאעש, כן? ובמאי 22 זה כבר גולש לגדה המערבית, כאשר כן הצרעות הזה שקוראים לו ג'נין ומחנה הפליטים בג'נין, מתחיל להיות גנרטור של טרור. יולי 22, אנחנו בתוך מבצע בית וגן, כן? בקיצור, אנחנו מאז אנחנו בתוך איזושהי מערכת טרור, שכמובן הפכה להיות הרבה יותר משמעותית בגלל השבעה באוקטובר, אבל מי מזין את מערכת הטרור הזאת? סלאח אל-ערורי, והאיראנים דרך התמיכה המובהקת שלהם בג'יהאד האיסלאמי, ובהברחות של אמל"ח, שמי שמתזמר אותם ומנהל אותם זה חיזבאללה, שמעבירים את זה מסוריה לירדן, ודרך בקעת הירדן, צ'יק צ'אק זה מגיע לג'נין, וכסף שזורם, והחמאס משפריצה כסף על פעילים שאינם משוייכים בכלל לחמאס, היא מעודדת אותם בתשלום כספים לבצע טרור, ולוקחת אחרי זה חסות עליהם, אוקיי? זה מה שעושה חמאס מאז 21. ואז היא בעצם מחכה למה שהיא מגדירה כיום הדין, לאותו יום שבו להבנתה מתהווה הבשלות הרצויה לצורך מה שנקרא המבצע האולטימטיבי. והרעיון של יחיא סינואר והנהגת עזה שהובילה את המתקפה הרצחנית הזאת של השבעה באוקטובר היה, וזה גם דרך אגב בחסות הקשר המתעבה עם איראן, שהם היו בתחושה שיש להם איזשהו סוג של פוליסת ביטוח איראנית, כן? שאומרת פוליסת הביטוח הזאת, ברגע שאתם מפעילים את החזיתות שלכם, שאתם הייתם מופקדים עליהם, אותם חזיתות שהזכרתי קודם, החמש חזיתות, אנחנו נפעיל את החזיתות החיצוניות שעליהם אנחנו שוקדים כבר 10 שנים, זה מפעל החיים של קאסם סולימני, אוקיי? טבעת האש סביב ישראל, באמצעות הפרוקסיס האיראנים, חיזבאללה בדרום לבנון, המיליציות השיעיות בדרום סוריה, המיליציות שיעיות במערב עיראק, והחות'ים בתימן. עכשיו תשמע, אנחנו אומרים פרוקסיס, זה לא אומר שכולם עושים כל מה שאיראן אומרת להם, כן? יש להם גם אג'נדות עצמאיות משלהם, אבל איראן מתספקת אותם, איראן מספקת להם את מעטפות המודיעין, היא מספקת להם טכנולוגיה, מספקת להם כסף, נשק,
ובסופו של דבר יש לה גם אפשרות להשפיע עליהם ועל אופן פעולתם, והרעיון היה ליצור את טבעת האש הזאת מול, מול, מול ישראל, באופן שישמר את ישראל כל הזמן במלחמת התשה. עכשיו, בעיני האיראנים, החזית הפלסטינית היא רכיב בתוך טבעת האש הזו, אוקיי? והם היו מרוצים מאוד מזה שאנחנו מתקדשים כאן עם הפלסטינים, כי זה משרת את המטרה הכללית שלהם. הרעיון הוא להעסיק את ישראל פה ולייצר סוג של איום שימנע מישראל לרכז מאמץ של פגיעה בנכסים איראנים, ובוודאי מאמץ של פגיעה בנכסים איראנים על אדמת איראן. זאת האסטרטגיה האיראנית של ריבוי החזיתות של טבעת האש, והיא מתכתבת עם האסטרטגיה החמאסית של ריבוי החזיתות. יש כאן שיתוף פעולה מאוד מאוד הדוק ביניהם. ולדעתי, כאשר יחיא סינואר, מוחמד דף ומרואן עיסא החליטו לעשות את מה שהם עשו בשבעה באוקטובר, אחרי שהם למדו טוב טוב את שגרת הפעילות של הצבא, אחרי שהאיראנים עזרו להם לבנות מעטפת מודיעינית מאוד מרשימה לטובת ניהול המבצע ואיסוף המלם שלפני המבצע, ואחרי שהם הצליחו לבנות גם תשתית טכנולוגית מאוד מרשימה, תראה מה אנחנו פוגשים שם במנהרות, כן? ואחרי שהם הצליחו במשך תקופה ארוכה לאמן את הקאדרים שלהם, בעיקר של כוחות הנוח'בה, שדרך אגב את כל האימונים אנחנו רואים בעין, התצפיות מדווחות עליהם, ואנחנו יודעים גם במקורות אחרים על האימונים הללו, זה לא שהגיע כאן משהו שלא ידענו עליו, אוקיי? ומחליטים, מחליטה החבורה החמאסית הזאת מעזה לבצע את זה בשבעה באוקטובר. ברקע יש גם את הדימוי שאנחנו עזרנו להם ליצור בעיני עצמם של חברה חלשה, מפורדת, קורא עכביש למשנתו, לשיטתו של, של נסאללה, כן? בגלל כל השנה הארורה הזאת, הקשה הזאת שהייתה בגין הרפורמה המשפטית והמחאות והמתנדבים והסרבנים ו-you name it, אוקיי? והם מרגישים, אחרי שיש להם את תמונת המודיעין, שבה הם מזהים כוחות שמדוללים לחלוטין, וזה חג, והם מבינים שבחג לצבא יהיה יותר קשה להתארגן, והם חושבים שאנחנו חברה של קורי עכביש, והם בטוחים שיש להם את פוליסת הביטוח האיראנית, הם בטוחים שזה יום הדין. ואז ברגע שיוצאים למתקפה כזאת, האימפקט שהמתקפה הזאת תיצור, ידליק מיד את כל החזיתות שהם ארגנו מבעוד מועד, ישראל תיקלה למצוקה נוראית, תגיב בצורה מאוד אגרסיבית, הם רצו שישראל תגיב בצורה מאוד אגרסיבית, ואז איראן מפעילה את פוליסת הביטוח, כל החזיתות של טבעת האש שהזכרתי קודם נפתחות, וזה תחילתו של סוף הפרויקט הציוני. מה אני רוצה, בתור אמריקאי, מה אני רוצה מהישראלים? אני רוצה שהם יהיו בת ברית חזקה מאוד נגד איראן. זה התפקיד, התפקיד של ארצות הברית, בעיניי, התפקיד של ארצות הברית והתפקיד של ישראל, זה להקים ציר נגד איראן. ואני נגרר לתוך הפוליטיקה הישראלית, כי הממסד הישראלי והשמאל הישראלי, הם מוכרים שקרים על המדיניות האמריקאית כלפי איראן. אבל הם קונים את השקרים, אני חושב שהם קונים בזה. כן, כן, כן. כן, ברנע, בן כספית, חבר שלך, עופר שלח, נדב אייל, כל החבורה. עמוס ידלין. עמוס, אני לא מדבר על... כן, לא, אז גם הממסד הביטחוני, בקיצור, לכן עמוס ידלין רלוונטי. INSS זה agent, סוכן, שבאמצעותו מוכרים לישראלים סיפור על למה צריך להפסיק את המלחמה. עכשיו, גם לישראלים וגם לפרו-ישראלים בארצות הברית. בקהילה היהודית בארצות הברית, הציונית, הקהילה הציונית, יש די הרבה אנשים, אולי הרוב, שמאמינים שביידן מנסה להקים ציר נגד איראן. ואיך? עם הנורמליזציה בין ישראל, עם הנורמליזציה של יחסים... אבל אני רוצה שתסביר את התזה של עופר שלח. מה הטיעון של עופר שלח? מה הוא אומר? הוא אומר שיש מלחמה קטנה, ויש המלחמה הקטנה, ויש המלחמה הגדולה. המלחמה הקטנה זאת המלחמה בעזה היום. ואנחנו חייבים להפסיק את המלחמה הקטנה,
כדי שנצליח במלחמה הגדולה. מה זה המלחמה הגדולה? זה המלחמה האזורית נגד איראן. וזה מה שביידן רוצה. ביידן רוצה להפסיק את המלחמה הקטנה, כי זה, זה מתחיל לגרום לו נזק בבחירות כאן בארצות הברית, בנובמבר. וביידן ממש רוצה להקים ציר נגד איראן. ובגלל זה יש לו תוכנית לעשות נורמליזציה עם הסעודים. אבל ביבי הוא לא מוכן לוותר על סמוטריץ' ובן גביר. הוא רוצה להאריך את המלחמה הקטנה בעזה כדי שהוא יכול לשמור על הכיסא שלו בתור ראש הממשלה. וזה מפריע למלחמה הגדולה, למה? והוא לא יקבל את הרשות הפלסטינאית בעזה, והסעודים שמו תנאי שהם לא מוכנים להמשיך עם הנורמליזציה אם לא יהיה פתרון של שתי מדינות. אז ביבי הורס את פתרון שתי המדינות, וזה הורס את הנורמליזציה עם סעודיה, וזה הורס את ה... כך הוא... וזה הורס את הציר נגד איראן, שביידן כל כך הרבה רוצה... אז... שוב, ביידן מת להקים את הציר הזה. וזה ממש שטויות. אני מדבר עם קצת רגש, כי כשאני מדבר עם ישראלים, אני מדבר על ישראלים שהם באים לארצות הברית הרבה, ישראלים מהממסד, שהם מדברים עם האמריקאים הרבה, שמקבלים אותם בבית הלבן, והם מוכרים, הם מקבלים את הטיעונים האלה, והם מנסים למכור לי את השטויות האלה. ולמה אני כל כך, למה אני כל כך משוכנע שזה שטויות? כי זה פשוט לא הגיוני אין לארצות הברית מדיניות שמכוונת נגד איראן בשום מקום במזרח התיכון, חוץ מעזה. אפשר להגיד, ואני חושב שאפשר להגיד נכון, בצדק, שהמדיניות של ארצות הברית בעזה מזיק את האינטרסים של האיראנים, באופן רציני, וזה נכון. אז דווקא את זה רוצים להפסיק. את הדבר היחיד שממש מזיק את האיראנים, הם רוצים להפסיק. אז הישראלים לא מסתכלים על המדיניות של ארצות הברית בעיראק, לא מסתכלים על המדיניות של ארצות הברית בסוריה, בתימן, ולא שואלים את עצמם, מה הקשר בין מה הם אומרים לנו לגבי התוכנית הגדולה שלהם לתקוף את איראן, ומה שהם עושים בכל מקום אחר. הבנת? כן, כן. הבנתי, אני שומע את זה ממך, לא בפעם הראשונה. כן. הישראלים, הם בונים יותר מדי על מה שהאמריקאים אומרים להם בהקשר הבילטרלי. ופחות מדי בודקים מה האמריקאים עושים. עושים בכל האזור. בכל האזור. אבל האמריקאים יש צורך... האמריקאים לא מסוגלים להרתיע את החות'ים. אנחנו המעצמה הכי גדולה בעולם, ואנחנו לא מסוגלים להרתיע את החות'ים. אתה יודע איך הם רוצים להרתיע את החות'ים? איך הם רוצים להפסיק את ה... מה התוכנית האמריקאית להפסיק את ההתקפות של החות'ים? כיפת ברזל. משהו כמו כיפת ברזל. הפסקת אש בעזה. נכון? הייתה ידיעה בניו יורק טיימס, נכון? שמינואר ארצות הברית מנהלת מסע ומתן שבו על הכף מוטלים מצד אחד שאיראן תרסן את החות'ים, ומצד שני שארצות הברית תרסן את ישראל בעזה. זה הדיל המוגלית. זאת התוכנית. זאת התוכנית הגדולה של האמריקאים. ואופר שלח
אני לא מכיר אותו, אבל אם הייתי אומר את זה, הוא היה אומר לי, מה פתאום, אתה משוגע? מה אתה יודע? אני מדבר עם המוסד, יש לי כל הזמן, והם אומרים לי שאמריקאים רוצים לעשות. אבל, אמריקאים אומרים לי, אתה לא מרגיש אבל שאתה אומר את הדברים האלה כבר הרבה זמן, ופעם היו... אסור, אסור. היו חושבים שאתה יותר משוגע מאשר עכשיו. 10 שנים אני מדבר כך. מאז המאמר ה-realignment. לא, אני כתבתי מאמר ב... כתבתי הרבה מאמרים, אבל כתבתי מאמר גדול ב-2015, כי כולם אמרו שהמדיניות של אובמה, שהם לא מבינים את המדיניות של אובמה, ואובמה הוא נאיבי, אובמה לא מבין. אמרתי, הוא לא נאיבי, הוא לא נאיבי בכלל. יש לו תוכנית, תוכנית פייסנות כלפי איראן. אתה פשוט חייבים להבין את התפיסה שהסעודים והישראלים גוררים. איך? גוררים. או גוררים, גוררים אותנו למלחמה עם איראן, ויש לנו אינטרסים משותפים עם האיראנים, ואנחנו חייבים לנצל את השיתוף, איך אומרים? חפיפה. את החפיפה. קונברג'נס, איך אומרים חפיפה? אוברלאפ. אוברלאפ, יותר פשוט. אז אתה מרגיש שעכשיו מקשיבים לך יותר? יש, כן. טוב. אתה יודע למה. שמעו את מה שאמרתי אני חושב שהרבה אנשים שמעו את מה שאמרתי על אובמה, אבל כשביידן הגיע, היהודים במיוחד, הפרו-ישראלים, שכנעו את עצמם שביידן הוא משהו שונה מאובמה. וסיפרו לעצמם סיפור שיש חילוקי דעות בבית הלבן, מצד אחד יש רב מלי, ורב מלי הוא בעד הפייסנות, אבל מצד שני יש ג'ק סליבן ואנטוני בלינקן ואחרים, והם יותר קשוחים כלפי איראן. יש סטלין שהוא מתון, ויש ה-hardliners, את הקרמלין, שלא נותנים לו לזוז.